כל הימים שדמו לימים שקדמו להם. קראתי לחודש הזה חודש ההיסטוריה השחורה. אני אופי קיסר, וזו אור שלומן. תימן. אנחנו מזקיקה, בערב חגיגי שמציין את יציאתו לעולם של הספר ראשון אינטרס פתוח. יש בפנים שירים שאני כתבתי וציורים שאור צעירה. יחד עם הספר יצא גם אלבום, חמישה משירי הספר, ואפשר לרכוש את הספר ולקבל יחד איתו את הקבצים של המוזיקה. להשתמש במילים, בחפצים, באנשים, בידיים שלך, בנואנסים, לחתוך מילים, אנשים, חפצים, לחתוך את הידיים שלך, בחפצים, באנשים,